ראיון עם עידו גל. הראיון מתקיים בביתו המרווח של עידו בחיפה. התאריך הוא ה-15 באפריל 2026. עידו, בבקשה. אז אני עידו גל, נולדתי ביגור ב-1952 להורים, המשפחה שלי היא משפחה מורכבת. הוריי התגרשו כשהייתי צעיר, יש לי סבים וסבתות מכל מיני זוויות וכולי, אבל סבא אחד שנולד בפולניה, סבא אחד שנולד בגרמניה, אבא שנולד בגרמניה גם, והגיע לישראל בגיל 13. האם המשפחה הייתה ציונית? המשפחה הייתה, קודם כל ציונית זה לא מושג שהיה בכך אצל כל משפחה באותם שנים. אני שואל, למה הם הגיעו לארץ? כי הם ברחו מהנאצים או שהם באו מציונות? סבא אחד שהגיע לארץ בתחילת שנות ה-20, 1920-21. בין שתי המלחמות. בגלל ההשפעה של מלחמת העולם הראשונה וניסיון של יהודים ללכת למקום טוב יותר. הוא גם היה ממשפחה יהודית, ציונית במידה מסוימת, אבל לא היה פעיל במיוחד. סבא אחר שברח מהנאצים ב-34, כי הם ניסו לעצור אותו, היה פעיל פוליטית בגרמניה בשנות ה-20, אחרי מלחמת העולם הראשונה. אני לא חושב שהיה משהו שקשור באיזושהי צורה לסוכנות באותם שנים. אני מבין, אז בבית היה אווירה של שנה הבאה בירושלים, דברים כאלה? לא, זה לא היה בהרבה משפחות בכלל. רוב האנשים חיו את חייהם בכל מיני מקומות, ברמות שונות של קרבה לזהות היהודית. אמא שלי נולדה ביגור, ההורים שלה, סבא הגיע מפולניה, והאמא הגיעה מקישינייב, שזה עיר שנדדה בין יותר ממדינה אחת. הסבא והסבתא הגיעו ליגור מעין חרוד בשנות ה-20, היו לא מהמקימים, אבל יחסית מהראשונים שהיו ביגור. אני נולדתי ביגור, הוריי התגרשו כשהייתי צעיר, אני עברתי עם אמי ואבי החורג, שהיה יליד אוסטריה, עברנו לחיפה וגדלתי בשכונת נווה שאנן בחיפה, שם הלכתי לבית ספר יסודי ואחר כך לבית ספר תיכון, עירוני ג' בנווה שאנן, בית ספר גדול וידוע באותם שנים. הייתי מאוד פעיל, גם בספורט, הייתי בתנועת נוער, מחנות העולים, אחרי זה עברתי לתנועה המאוחדת, אחרי זה חזרתי מסיבות אידיאולוגיות למחנות העולים, הייתי מדריך במחנות העולים, ושם גם הצטרפתי לגרעין שאמור היה להגיע לקיבוץ נתיב הל"ה, שהיה שייך לקיבוץ המאוחד. הגרעין היה מורכב מאנשים מכמה מקומות בארץ, כשגם הייתה קבוצה שלנו מנווה שאנן, מקריית ביאליק, מהוד השרון, מאשדוד, מבת ים, כמה מקומות, גרעין מאוד גדול. וזהו, ואז סיימתי את התיכון במגמה ביולוגית בקיץ 1970. יש לי בין השאר זיכרונות גם ממלחמת ששת הימים, שהייתה פרוסה על מספר חודשים, הפסיקו את הלימודים, אני חושב כבר במאי 67, כולנו גויסנו במסגרת הגדנ"ע לפעילויות שקשורות להתכוננות למצב חירום, מילוי שקי חול, הדבקת חלונות, בדיקה בשכונה שלמה למי יש מקלט ולמי אין, והעברת תיעוד לפיקוד למה שהיה אז הגה. האם בתור אנשי הכרמל גם אתם צפיתם למפרץ ושמעתם את כל הרעם העיר שאומר שבתי זיקוק עולים באש? אני לא זוכר ששמענו את כל הרעם מקהיר, אבל אנחנו כן היינו במקלט כשהייתה התקפה אווירית של מטוס עיראקי על מחנה ליד מגידו, וראינו את העשן עולה ודברים מהסוג הזה. בני משפחה הרבים שלי היו מגויסים כבר באותו שלב. המלחמה התחילה ב-6 ליוני. אנחנו בדיוק היינו בנמל חיפה, כי דוד שלי חזר משליחות של 3 שנים בארגנטינה, וכבר הסתובבו שם הרבה מאוד רכבים, ואז שם שמענו את ההודעה על תחילת המלחמה.
וזהו, אז תקופה מאוד משמעותית מבחינתנו, מלחמה משמעותית ראשונה. אני הייתי במסלול שמוביל לנחל. כשהתקרב תאריך הגיוס לא הייתה שאלה של לאיפה אני רוצה ללכת. אני הייתי בגרעין נחל. המסלול של הגרעינים באותם שנים היה מסלול שמותווה מראש, אתה לא יכול לבחור אותו, כאשר באופן עקרוני היינו אמורים להתגייס באוקטובר 1970, בנובמבר 1970, ולהשתחרר בנובמבר 73, אבל השירות של הנחל באותם שנים היה שונה מהשירות בעשורים יותר מאוחרים, כאשר בנים שרתו 3 שנים בצבא, כשמתוך זה 2 היו בפעילויות במסגרות צבאיות שונות, ושנה בערך הייתה בקיבוץ, כאשר הגרעין נשאר כגרעין, כקבוצה אורגנית שזזה ביחד במידת האפשר ממקום למקום. אבל המבנה של השירות הוא מבנה מאוד מורכב. במקרה שלי אנחנו הגענו לקיבוץ למספר חודשים לפני תחילת השירות, כבר באוגוסט 1970, התחיילנו בנובמבר 70, הגענו לבקו"ם, אבל לא קיבלנו מדים וכלום, פשוט עשו את כל התהליך, ואז חזרנו לקיבוץ עד ינואר 71, והמשכנו לעבוד, עבדתי בפלחה, בכותנה, במדעים, בנתיב הל"ה, בשורה של פעילויות יחד עם כל החבר'ה, ובינואר התחלנו טירונות חורף של 4 חודשים במחנה 80, טירונות רובעי 4, טירונות חי"ר, עם כל מה שזה אומר מבחינת החיים הצבאיים, באוהל, הסתגלות. נתיב הל"ה זה קיבוץ שיושב בעמק האלה, בהרי ירושלים, קרוב לבית שמש. נוף היסטורי מכיוון שלכאורה דוד נלחם בגוליית בעמק האלה, ואף אחד לא יודע בדיוק. זה כתוב בתנ"ך ואנחנו לא בטוחים שזה כך, אבל כל יום כשהיינו יוצאים למטע, היינו שואלים את עצמנו אם גוליית היה פה ודוד היה שם, או להפך, ואיפה בדיוק הם נלחמו ודברים מהסוג הזה. עמק חקלאי מאוד ציורי, גם עם עתיקות שם, איזשהו תל, סוחור ליד זה, הרבה מאוד פריחות. הייתם עולים לתל? ודאי שהיינו עולים לתל, יש שם תל ידוע מאוד עם תורמוסים באביב, שלא ראינו אותו כשהיינו שם, כי הגענו בקיץ, חום אימים, מהביל, 30 וכמה מעלות, לא מקום פשוט לחיות, וכמובן שלא היו מזגנים לאף אחד, כולם חיים בתנאים לא פשוטים מבחינה אקלימית. זהו, אז הייתי בטירונות 4 חודשים, עד מאי 71, ואז יצאנו לשנה בהיאחזות גלגל בעמק הירדן, כשבהתחלה גם עשיתי איזה קורס של מרגמות, 81, ואז הגעתי להיאחזות. היאחזות חקלאית שגידלה תירס, אבטיחים, מילונים, חצילים, דברים כאלו, והיה שם שלוחה של מפעל הממטרות של קיבוץ נען, שגם שם חלק מהחבר'ה עבדו. אז מצד אחד עבדו שם בחיים חקלאיים או יצרניים, ומצד שני היו פעילויות צבאיות, כשהמרכזית, חוץ מלשמור על המקום, הייתה לצאת למערבי לילה לאורך גדר המערכת בבקעת הירדן. ואני הייתי מעורב בכל הדברים האלו, עבדתי במפעל הממטרות, עבדתי בשדות, כשהיה צריך, בהתאם לשינויים במתכונת של הפעילות החקלאית. אנחנו היינו חיילים לכל דבר. כאשר אתה הולך לכל מקום עם הנשק שלך, אתה כל הזמן מוכן לפעילות. כל ההיאחזויות במשך כל השנים שילבו תמיד פעילות חקלאית, תלוי במקום ובאופי של ההיאחזות, יחד עם פעילות צבאית בהתאם לצרכים השונים. אוקיי, אז זו תמונה שגרתית, עליית משמר, לפנות ערב בהיאחזות. כולם עם ציוד צבאי, אני כאן הראשון בשורה, סמל המחלקה שלנו, רס"ר ההיאחזות נמצא כאן, הלבוש הוא
פחות פורמלי ממה שרואים ביחידות צבאיות רגילות, אבל כולם מתארגנים בכל מיני צורות. בגלגל שהיה יחסית אזור יבש, היו מדי פעם שותלים גידולים חדשים, והיו עושים משהו שנקרא השקיית הרוויה או השקיית רוויה. משקים לילה שלהם את כל השדות כדי להכניס מים עמוק לאדמה, ואז ניגשים לשתול, אבל היה צריך להעביר את קווי ההשקיה ממקום למקום, והיה בוץ לא נורמלי. אז כולם היו מגיעים לעבודה בעברת קווים, כשאנחנו לבושים עם מעילים צבאיים למעלה, מכנסיים קצרים ונעלי התעמלות למטה, ואם אתה יכול לראות, לכולם יש בוץ שמגיע עד הברכיים, כי אנחנו נכנסים עמוק עמוק בפנים כאשר אנחנו עובדים. אז העבודה הפיזית בהיאחזות הייתה בשדות מאוד קשה, באביב, בקיץ, 38, 40, 42 מעלות, לחות של 100%, יוצאים לעבודה ב-4 בבוקר, חוזרים ב-9, אוכלים ארוחת בוקר, הולכים לישון. אבל היה שמח. זה היה שמח מאוד, ממשיכים לעבוד אחרי הצהריים, אותו דבר גם בנתיב הלמדי, עבודה מפוצלת. היו זוגות שהתחתנו מהגרעין? היה אחד. היה זוג אחד? היה זוג אחד שהתחתן מהגרעין, אני הייתי, זה סיפור פיקנטי מעניין, כשהיינו בטירונות אני הייתי גזבר הגרעין, כל אחד מהמשכורת הצבאית האומללה שלו נתן כמה גרושים לזה, ובאיזשהו שלב החלטנו, הייתה שאלה מה עושים עם הכסף שנצבר כי לא ממש צריך אותו, אז קנינו כרטיסי הגרלה של הוועד למען החייל, והגרעין זכה בסרוויס, בסט של 12 צלחות, כוסות וכולי, ולא ידענו מה לעשות עם זה. אז החלטנו שהזוג הראשון מהגרעין שהתחתן, אנחנו נשמור את זה וניתן לו את זה, ואני שמרתי את הסרוויס של הגרעין במשך 3 שנים אצלי בארון, והיה זוג שהתחתן, זוג אחד, ולקחתי את הסרוויס ונסעתי אליהם באוטובוס והגעתי עם הסרוויס ונתתי להם את זה. אנחנו ב-71 ועכשיו מתחילים הדברים היותר מעניינים, אז אני בהיאחזות עד 72, ואז אני יוצא, חוזר לפעילות צבאית מסוג אחר, בנחל באותם שנים, אחרי שגמרת את השנה ההיאחזות, הבנים הלכו למה שנקרא אימון מתקדם, כשלמדו מקצוע צבאי נוסף, אז מי שיכול היה הלך לגדוד 50, שזה גדוד חי"ר בצנחנים, נחל מוצנח. כל מי שהיה פסול צניחה, שזה אומר אנשים עם משקפיים באותם שנים, ועוד כמה מצבים אחרים, לא הלך לצנחנים. רגע, אנשים עם משקפיים לא צנחו? לא, אנשים עם משקפיים אז לא צנחו. כל מי שהיה לו משקפיים הורידו לו פרופיל, לא היה 97, היה 85 או 82 או משהו כזה, ולא צנחו. אז התחלקו לשניים, חלק הלכו לשריון וחלק הלכו לתותחנים, בצורה די רנדומלית, לא הייתה סיבה מיוחדת מי הלך לאיפה. אני הייתי מאלה שהלכו לתותחנים, אז נשלחתי ל3 חודשים קורס תותחן בצריפין, סוללה שכולה מורכבת מנחלאים שהגיעו מכל מיני מקומות, וכולם היו מוגדרים כפסולי צניחה. אז 3 חודשים קורס תותחן על תותחי M50, הקורס הזה הכשיר אותנו להיות תותחנים על תותחי M50, שזה תותחים מתנאיים, קליבר 155, שהם היו הכלי המרכזי של חיל התותחנים באותם שנים. היו אצלנו גם חבר'ה שהלכו באיזשהו שלב לקורס של תותחי 175, הם תותחים אחרים, בעלי טווח יותר גדול. אלה היו בעצם שני הנתיבים שהיו קיימים באותם שנים, לא היה אז מערך רקטי, כל מיני דברים שיש היום. לא, אבל לימדו אתכם לתפקד כסוללה, נכון? לימדו אותנו לעשות כל מה שעושה תותחן. אתה מתפקד כאיש צוות, עכשיו אני הייתי מוכשר מאוד, הסתבר בכל מה שהיה קשור לתותחנים, ובסיום הקורס קידמו אותי לדרגת תר"ש, שזה היה בתותחנים כבוד גדול לקבל תר"ש כבר בסיום הקורס. בצבא התר"ש בצה"ל באותם שנים לא התייחס ברצינות לאנשים שקיבלו דרגת תר"ש, אבל זה היה נחמד, הייתי הראשון בגרעין שלי שקיבל דרגת תר"ש. ל4 חודשים, המשך תעסוקה מבצעית באיזשהו תעוז, זה היה מעוז אחורי שישב בין רפדים לבין התעלה. תעוז, שבו ישבה סוללה של חיל התותחנים, שמשם הייתה אמורה להיות מסוגלת לראות אש שתתמוך או
תגן על המעוזים שפרוסים לאורך התעלה, במידה ותהיה התקפה מצרית. אז שם היינו 4 חודשים, שוב, בלב סיני, כל מה שעושה סוללה, מסדרי בוקר, תחזוקה של הכלים, חופשות, דברים כאלו. ימי אחרי הטסה, משעמם משהו, שאננות. אוקיי, חידוד חשוב. בהחלט, זה אחרי מלחמת ההתשה, למעשה לא יורים שום דבר באופן מבצעי, מתחזקים, מתאמנים, עושים הקפצות כאלה ואחרות כדי לשמר את הכושר המבצעי, אבל אין שום ירי משום סוג שהוא, ואנחנו מסיימים את 4 החודשים האלה בשמחה רבה, כי זה לא תנאים יותר מדי נחמדים להיות שם זרוקים רחוק, הרבה הסעות, כל מיני דברים כאלה, אוכל צבאי וכל מה שמשתמע. אבל זאת סוללה שהיא סוללת תותחנים סטנדרטית, ומה שהיה אולי מיוחד בזה שהייתה הסוללה הראשונה שישבה בתוך תעוז, כלומר היא הייתה קשורה למבנה שהיה מחופר בבונקרים וכולי, בניגוד לסוללות שהיו סתם זרוקות בשטח, ובגלל שזה היה תפעול בצורה קצת שונה, כי ישבנו במקום פיזי שהיה אחר, המון מפקדים בכירים הגיעו לבקר אותנו כדי לראות איך אנחנו מסתדרים. מאלוף הפיקוד ומפקד, לא זוכר מי זה היה, ומפקד הכוחות המשוריינים בסיני, מנדלר, ומפקד אוגדה כזאת, וכל מיני מפקדים בכירים. אז כל 2-3 היה לנו איזה מסדר גדול כדי למרק ולצחצח את כל הבסיס, כי מישהו הגיע, והיו עסוקים הרבה בשגרת החיים הצבאיים הרגילים במובן הזה. זהו, ואז איפשהו בספטמבר 72 אני מסיים את הדבר הזה, ומאותה נקודה אני אמור לחזור, זה הנוהל של הנחל באותם שנים, נשארת לי קצת יותר משנה עד סיום השירות בנובמבר 73, וחוזרים לקיבוץ, כשבשנה שנשארה אנחנו עוד אמורים לעשות עוד 4 חודשים של תעסוקה מבצעית נוספת באיזשהו מקום, אבל בגלל שהצטיינתי בתותחנים, שלחו אותי לקורס סמלים, קורס מפקדים, אז חזרתי לצריפין לעוד 4 חודשים של קורס מפקדים, שבו אתה לומד להיות מפקד צוות, זה כבר תפקיד יותר מורכב, כולל ניווטים וכל מה שקשור לפעילות של הסוללה וההתארגנות שלה. שוב, זה קורס שונה קצת מהמתכונת שהיא קיימת היום, החיל היה יותר פשוט אז, ואחר כך מורידים אותי לסיני לעוד 4 חודשים להיות מפקד צוות על צוות תותחנים, שוב תותחי 155, בסוללה שנמצאת עוד יותר קרוב לתעלה. על איזה טובה ישבתם? זה טובות שרמן. ה-M50 זה תותח 155 צרפתי שהורכב על טובה של שרמן, בין השאר עשיתי קורס נהגי שרמן, ידעתי לנהוג בטנק. בקורס מפקדים עשו כל מיני דברים מעניינים. הקורס נהיגה על תותח היה אחד הקורסים הכי מהנים שהיו לי, כי זה היה 4 ימים על יד מושב שקרוב למשטרת לטרון באפריל, פריחות נהדרות מכל עבר, ואתה נוסע על טנק, נכנס ויוצא, עולה על כל מיני גבעות, יורד לתוך מיני שלוליות, מתמרן, הכל בתוך פריחות נפלאות, כשזה כמו קורס נהיגה, אתה נוהג שעה, ואחרי זה אתה מחכה חצי יום, עד שיבוא שוב התור שלך על הטנק התורן, ובשאר הזמן אתה שוכב ונהנה מהפריחות. אבל בסוף הקורס היינו צריכים לנקות את הטנק מכל הבוץ שהתייבש עליו מהכניסה לשלוליות, והיה חצי יום של עבודה נוראית להוריד בוץ מטנק שלם. anyway, אני מסיים את התעסוקה המבצעית הנוספת הזאת איפשהו בספטמבר 73, כששוב זה היה בתנאי לוקסוס במובן הזה שכמו בשנה שלפני זה אחרי מלחמת ההתשה, אין שום מלחמה שצפויה באופק. כולם משוכנעים שהמצרים לעולם לא יעזו לעשות שום דבר, כי אנחנו מכוונים לכל מקום וכולי. הסוללה ניהלה שגרת חיים בלב החולות, שוב עם תרגולים, עם פריסות, עם הקפצות, אבל לא יראו לאף אחד על שום דבר.
אני הייתי אז בכושר צבאי טוב מאוד, אז בין השאר גייסו אותי. הגדודקים נבחרות ליום הספורט החילי של חיל התותחנים, ואני הייתי בנבחרת לריצת 100 מטר אלונקות, שהיא ריצה מאוד מאוד תובענית מבחינה פיזית, וזכינו ביום הספורט הזה, והקדשנו, כל יום היינו יוצאים לריצה על הדיונות עם מישהו עם אלונקה, ועשינו הרבה דברים שקשורים לחיים הצבאיים ולאימונים וכו', אבל לא ירינו אף פגז ולא היה שום מתח. ואז אני בספטמבר 73 חוזר לקיבוץ, כשאני אמור להשתחרר בנובמבר, וזה השלב האחרון של השירות בנחל באותם שנים, אני במה שנקרא שלט מאוחר, כשבו אני נמצא בקיבוץ, עובד במטעים, בגיזום, בריסוס, בכל מיני דברים שצריך, ואנחנו פשוט מחכים לשחרור, אנחנו כבר לא שייכים לשום יחידה סדירה, אין לנו מדים, כי החזרנו את כולם, כי אנחנו לא צריכים אותם, ומחכים ליום השחרור איפשהו באמצע נובמבר. ואז פורצת המלחמה. איפה תפסה אותך המלחמה? המלחמה ב6 באוקטובר, יום ההולדת שלי, אני בן 21, אני נמצא בחדר בקיבוץ, 6 בבוקר, דפיקה בדלת. אני פותח את הדלת, עומד שם בחור ואומר, שלום, אני מהצבא, איפה? ונוקב שם של מישהו מסוים, אני שואל, למה אתה צריך אותו ב6 בבוקר? ביום כיפור, כן? ביום כיפור. הוא אומר, אנחנו מגייסים אנשים. אז הסברתי לו איפה הבחור שהיה מהגרעין שלי, אותו בחור היה קשר, לא היה קשור לתותחנים בכלל, אבל היה לי קצת רקע בהיסטוריה צבאית ודברים אחרים, מיד הגלגלים התחילו להסתובב, מה צה"ל מגייס קשרים ביום כיפור ב6 בבוקר, הלכתי לחדר אוכל, זה קיבוץ, כן? חדר אוכל פועל ביום כיפור, מנסה לראות מה קורה, מסתבר שגייסו עוד כמה אנשים מהקיבוץ, בעיקר מפקדים, היו שם כמה אנשים בדרגות סרן, רב סרן, ויחידות מיוחדות, מיד הבנו שמשהו יוצא דופן קורה, פתחנו ב2 בצהריים, הודיעו שהמלחמה פרצה, והבנו שדברים קורים. אז אני בקיבוץ בעצם בסטטוס של אזרח, אין לנו שום יחידה צבאית, אנחנו לא משויכים לשום דבר. אבל לא השתחררת מהצבא. לא, אני אמור להשתחרר באמצע נובמבר, אבל אין לי בעצם שום יחידה צבאית, אף אחד לא אחראי עליי. אז אנחנו ממשיכים בשגרת החיים הרגילה שלנו, כי אין לנו משהו אחר לעשות. אז אנחנו ממשיכים לעבוד בגיזום, במטעים, מדי פעם רואים מטוסים, חולפים מלמעלה וכולי, וככה זה נמשך עוד 4 או 5 ימים אני חושב. הייתי 5 ימים עדיין במשק, ואז הגיע טלפון למזכירות, ממישהו בצה"ל שקוראים למספר אנשים להגיע לצריפין, ואיפשהו ב10 בלילה או משהו כזה שאומר הלילה לקח מכונית וסיע אותי ועוד בחור לצריפין, ואז הגענו, חילו אותנו כאילו מחדש, כלומר היינו חיילים אבל נתנו לנו מדים וציוד בסיסי, ולמחרת הורידו אותנו באוטובוסים לסיני, לציר עכביש. ציר עכביש זה דרך רוחב נקרא לה שקישרה בין מרכז סיני לבין אזור התעלה, היו כמה צירים כאלה, וכשאנחנו מגיעים לשם אנחנו רואים מהומת אלוהים, כי על הציר חנו 10 יחידות מסוגים שונים, כי החולות שמסביב לא כל כך אווירים למסעיות רגילות, למסעיות כבדות, לבטח לאוטובוסים וכולי, אז כל מי שצריך לנוע שם חונה על הציר בצידיו, ויש שם תעבורה בלתי פוסקת, לאורך קילומטרים על גבי קילומטרים, מביאים אותנו לאיזה נקודה, פורקים אותנו עם הפקלים שלנו, ואומרים, טוב, עכשיו אתם פה, מישהו מגיע ואומר שהוא המפקד שלנו, זה אנשים שאנחנו לא מכירים, הכל מתארגן מהרגע להרגע, אנחנו שואלים מה אנחנו הולכים לעשות, כאן אומרים, אתם תהיו מובילי תחמושת. אז במקום שבו אנחנו נמצאים, יש סוללות שנמצאות יותר עמוק בחולות שיורות לכיוון התעלה, הם נמצאים כמה קילומטרים מהציר, פורסים מרחק בין סוללה לסוללה כמה קילומטרים, וצריך לספק להם תחמושת. התחמושת נמצאת על הציר, מגיעה במשאיות גדולות מאוד,
למי שלא יודע, פגז 155 שוקל 45 קילו, המארז של החומר נפץ עודף שיורה את הפגז שוקל עוד איזה 20 וכמה קילו, אם אני זוכר נכון. אני פרקתי תוך שבוע קרוב ל1,000 פגזים, שום כלום. כולם, אין... תגדיר מה זה פרקת, לא ככה... פרקתי זה אומר שמגיעה משאית עם מארזים, שמארז כזה מנסה שעליו עומדים 16 פגזים, סגורים ברצועות, המשאית עומדים עליה פגזים ככה בולטים בצורה כזאת, מישהו צריך להוריד את הפגז מהמשאית, לקחת אותו אל משאית יותר קטנה שהיא כן מסוגלת לנוע בחולות. וכל פגז 45 קילו? כל פגז 45 קילו. עכשיו אנחנו רגילים לזה, אנחנו זזנו הרבה פגזים. אם אתה תראה תמונות של איך נראה תותח 155 מתנייע, הפגזים תמיד נמצאים לידו וצריך פיזית להזיז אותם ביד, לטעון אותם ביד. זה לא המערכת שנמצאת היום שבה יש... הידראולי. הכל הידראולי ויש... רכבים מיוחדים שיודעים איך להזיז את זה, והעבודה הידנית היא הרבה יותר מצומצמת. התמונה הזאת קצת מטושטשת, כי היא תמונה שלי בזמן ירי של תותח 155 מתנייע. אז מה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים כאן את הטנק, שעליו יש תותח, כאן קצת קשה לראות את זה, אבל יש כאן מישהו שקופץ ומושך את הכבל שגורם לתותח לראות. כאן מסביב יש פגזים, הפגזים האלה ממתכת כבדה מאוד, כל פגז כזה שוקל 45 קילו, ואותם היינו צריכים להביא לשם ביד, כן? לפרוק אותם מהמשאיות. אז זה תמונה של התותח שלי, אני יושב כאן למעלה, יחד עם הצוות שלי ועוד כמה אנשים נוספים שהגיעו לתמונה הזאת. כאן רואים איך נראה תותח 155 מתנייע של אותם שנים. שוב, טובה של שרמן, כלומר החלק התחתון של שרמן, ועל זה הלבישו מין תא שהוא לא סגור לגמרי, זה לא כמו טנק, אבל הוא פתוח מאחורה כי מכאן מכניסים את הפגזים. כאן רואים שני מארזים של חומר נפץ עודף, וכאן התותח עצמו. אישית, העברתי כ1,000 פגזים, וזה לא... תוך שבוע? תוך שבוע. עכשיו זה לא... השרירים. על השרירים. עכשיו זה מספר שנשמע בלתי מתקבל על הדעת, אבל צריך להבין איך זה עובד, אוקיי? שוב, אנחנו לא איזה גיבורים או משהו, כי זה מה שהיה צריך לעשות, כן? אז אתה מגיע משאית, כן? ואתה צריך לפרוק ממנה את הפגזים במהירות מקסימלית, כי חוששים מתקיפות אוויריות, והיו מספר תקיפות אוויריות על ציר הכביש. צריך לזכור שציר כזה, תחשבו לאורך קילומטרים, כביש אחד ולאורכו פרוסים מאות של כלי רכב של כל מיני יחידות. יחידות שמביאות תחמושת, יחידות שמביאות מזון, אפסנאות, יחידות רפואיות, כל מיני דברים, כולם פרוסים על ציר אחד. זה מלכודת, או מצד שני, משהו שמאוד אטרקטיבי למטוש שתוקף אווירית, כי אפשר לתפור את כולם על הציר הזה. בשביל האנושיות, אני רוצה לשאול, האם לימדו אתכם איך לקחת את הפגז בלי לשבור את הגב? א', אנחנו למדנו את זה עוד בקורס תותחן. אתה מתחיל עם זה ביום הראשון, כן? אז זה לא כל כך מסובך כמו שזה נשמע, כי אתה מוריד את זה מהמשאית, כן? אתה שם את זה על הכתף, יש לזה טבעה גדולה בקצה, אתה פשוט הולך עם זה. אתה לומד איך ללכת עם פגז של 45 קילו, והחבר'ה שרצו להראות שהם מאוד חזקים, גם היו מראים שמסוגלים ללכת עם שניים, אחד בכל צד. שזה בלתי אפשרי, כי אתה לא יכול להוריד את זה לבד. אז מה שאתה עושה במקום הזה, מגיעות משאיות, תחשבו על סמי טריילר ארוך של, לא יודע, 12-15 מטר או יותר, שעליו יושבים מנשאים שעל כל אחד יש 16 פגזים כאלה, ארוזים, ואתה צריך לפרוק את זה מהמשאית במהירות מקסימלית, כדי שהמשאית תוכל לצאת ולהתפנות, כי אנחנו לא רוצים להשאיר רכבים, כי הם חוסמים את המעבר בציר, ואתה צריך להזיז את כל העסק כמה שיותר מהר. אז אתה רץ אל המשאית, לוקח פגז, הולך איתו 20-30 מטר אל משאית קטנה יותר. צריך להשתמש באותם שנים שמה, במשאיות מסוג זיל, שזה משאיות רוסיות. שלל רוסי, שמה שהיה מיוחד בהם, היו כמה סוגים של משאיות זיל, אבל הקטנות יותר, שנראות כמו סוג של משאית ריו או טנדר גדול מאוד,
היה להם מערכת מיוחדת שאפשרה לנהג לנקז אוויר מהטיירים, ולהוריד את לחץ האוויר בצורה כזאת שהטייר יהיה פחוס יותר ושטח המגע שלו יהיה יותר גדול, ואז יוכלו להתנייד בחולות שמשאיות אחרות לא יהיו מסוגלות להתנייד. גם בבוץ. גם בבוץ. אנחנו לא היה לנו שם בוץ, היה שם חול או לס כלשהו. מה שעשינו עם כל פגז כזה זה שאתה מוריד את זה מהמשאית, כאילו יש מישהו שעומד על המשאית, מטה את הפגז אליך, אתה לוקח אותו, אתה רץ אל הזיל, יש מישהו על הזיל שלוקח את זה ממך. ברגע שהמסת משאית זיל עם כמה עשרות פגזים וחומר הנפץ העודף שאתה צריך, שזה מארזים נפרדים שאתה מוביל אותם, אז יוצאים 3 חבר'ה, הנהג ו2 אחרים, אל הסוללה. אתה נוסע כמה קילומטרים, זה לוקח 10, 15, 20 דקות, תלוי, לפעמים אתה עוצר כי יש איזו הפגזה או משהו כזה. אז אתה מגיע אל הסוללה, בסוללה, כמו בתמונה, נמצאים התותחנים שנמצאים שם, והם עוזרים לך לפרוק את הפגזים, ושוב, אתה מנסה להסתלק משם במהירות מקסימלית, מכיוון שהסוללה היא מטרה לירי של אש נגד סוללתית. אז בשבוע הראשון, אני בצוות כזה, כשכולם עובדים כמו מטורפים, כי אתה כל הזמן בידיעה שמשהו יכול לקרות, ואתה לא רוצה להיות קרוב לפגזים ובכלל לאזור שהוא אזור מטווח. התנאי החיים הם מאוד מאוד קשים, שוב, לא שמישהו צריך להתלונן על מה שקורה במלחמה, אבל קודם כל לא קיבלנו ציוד. חוץ מנשק שהיה לנו, לא היה כמעט שום ציוד לאף אחד. אנחנו ירדנו לשם עם הבטל דרסינג שהיה לנו, שקנינו בגרעין כשהתחלנו את הטירונות. בטל דרסינג, כן, מעיל עליון כזה, עם קצת פרווה כזאת. ולהזכירכם, זה אוקטובר בסיני. מי שלא יודע איך נראה אוקטובר בסיני, בלילות זה קור אימים. כל אחד קיבל שמיכה אחת. וזהו, שמיכה צבאית אחת, לא היה שקי שנה באותם שנים, אז בערב אתה מרים את הצווארות של הבטל דרס ובבוקר אתה מוריד אותו, זה בערך הדבר היחיד שאתה יכול לעשות, ואתה רועד כל הלילה, וכל מיני דברים אחרים. לא היה אוכל, קיבלנו מה שנקרא ביסקוויטים צבאיים, למי שלא יודע זה מין קרקרים שייבשו אותם שבוע בתנור בצורה כזאת שלא נשארה בהם לחות, ככה שהם יחזיקו שנים ולא יתקלקלו. זה הדבר הכי נורא לאכול, ולא היה מספיק מנות קרב, היה חסר אוכל, הצבא לא היה מאורגן להספקה שוטפת לכמויות בלתי צפויות של אנשים, כשאחת הבעיות היא שיש ציר ארוך מאוד עם אלפים של לוחמים שפרוסים לאורכו, שכולם רק עוסקים פעילות שהיא בעצם תומכת בפעילות של הלוחמים שנמצאים יותר בקווים, והספקה לא הגיעה, לא היה מספיק באותם שלבים, אז אנחנו כולנו רעבים, אוכלים אוכל לא תקין, עצירויות, כל מיני דברים אחרים, לא היה מספיק מים, היו תנאים קשים מאוד, אבל שוב, אף אחד לא מתלונן כי זה מלחמה. מדי פעם בלילה רואים טילי סקאד, או קלט יותר נכון, שעפים בשמיים לאיזשהו כיוון, לרפידים אנחנו חשבנו, פעם ביום תקיפה אווירית באיזשהו מקום, שאתה רואה סוחוי, מטוסי סוחוי או מיגים, מתקיפים לא בכך אותך, אלא מישהו שאתה רואה אותו באיזשהו אזור. כשזה קורה, הייתה אזעקה, כלשהי כולם רצים ומתפזרים מהציר, וכשזה נגמר כולם חוזרים. אז אחרי כשבוע שאנחנו רק עוסקים בפעילות פיזית מאוד מאוד קשה, 12 שעות, 13 שעות ביום, כי אין לך הפסקה, אתה עושה כל הזמן את מה שצריך, אז הסתבר שבחלק מהסוללות שנמצאות בחזית, אנשים נפגעו או יצאו משימוש מכל מיני סיבות, בין אם מתשישות, היו סוללות שחטפו אש נגד סוללתית ותותחנים נפצעו או נהרגו, והיה צריך תגבורת. אז סיפחו אותנו לסוללות שנמצאות בחזית, וזה היה מאוד לא טקסי, כלומר, בא איזה מישהו אומר, אתה ואתה ואתה ואתה, בואו איתי, אתם עכשיו יורדים לסוללה, אין לך מושג למי אתה מגיע, אתה לא יודע לאיזה גדוד אתה שייך, אין לך שום מושג. המשאית מגיעה, מצניחה אותך או מורידה אותך ליד איזשהו צוות שנמצא בשטח. סוללות בדרך כלל היו פרוסות באיזשהו מערך כמו W, כלומר תותח, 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 עם מרחקים של 40-50 מטר בין תותח לתותח.
שייך לצוות הזה, המפקד מציב את עצמו, אני חיים, אני מוישה, מה שזה יהיה. אין לך מושג מי אנשים, ואתה מיד נכנס לפעילות. עכשיו אנחנו תותחנים מאומנים, עשינו כבר תעסוקות מבצעיות לפני זה, ושם יורים. אז שם יורים כל הזמן, ומדי פעם מתחילים לחטוף אש נגד סוללתית, כלומר אתה רואה שמתחילים ליפול פגזים, בדרך כלל הם לא מדויקים, בהתחלה נופל פגז 500 מטר ממך, אחרי זה הוא מתקרב 400 מטר ו300 מטר, ואז כולם לוקחים את התותח, והם מסתלקים משם במהירות מקסימלית, כי אנחנו יודעים שמתישהו זה עשוי להגיע אלינו, משאירים את כל הפגזים שם, ונעים לעמדה חלופית שכבר הכינו אותה מראש, מספר קילומטרים משם, ומשם ממשיכים לירות. האם גם בעמדה החלופית כבר היו פגזים? אז כל תותח נושא איתו את הכמות שהוא צריך יש לו בפנים כמות מסוימת של פגזים שנמצאים בתוך התותח, שיהיה לו עליו משהו למקרה שהוא נע ממקום למקום. אתה משאיר את כל הפגזים בשטח, זה קשה מאוד בזריזות להעמיס וזה, ואחרי זה אתה שולח צוות שיאסוף את הפגזים האלה בשלב יותר מאוחר, או שאותם חבר'ה שקודם הביאו לך את התחמושת, הם באים לעמדה הקודמת ומניידים אותה. המון פעילות פיזית מאוד מאוד קשה, כאשר בצוות רגיל של תותח מתנאע היו 8 חיילים, היה מפקד צוות, סגן מפקד צוות שעסק בכיוון של התותח לפי הקואורדינטות שנקבעו, ואנשים אחרים שהיה להם תפקידים שונים בתותח, כל מיני מוטות כיוון, והיה טענים, והיה אנשים שהביאו את התחמושת, צריך לשים את המרעום על הפגזים ולכוון אותו, יש כל מיני פעילויות מכינות לפני שאתה יורה משהו. אבל בצוותים שהגענו להם, היו 12-13 אנשים בכל צוות, הרבה יותר מהתרגולת המקובלת, כי מסתבר שפעם אחת שאתה באמת בשטח, ואתה צריך לראות כמויות גדולות של תחמושת, יש הרבה יותר עבודה פיזית שקשורה לפריקה, להכנה של התותחים, ובאופן מצחיק תמיד היה אחד שגם עסק בהכנת סנדוויצ'ים. כי אתה כל הזמן רעב, אתה עובד כל הזמן, שוב, בשמש, בחול, כן, סופות לס, כל מיני דברים כאלו. זהו, ושם הייתי עוד כשבוע בערך עם הצוות הזה. אם תשאל אותי איזה גדוד זה היה, איך קראו למג"ד, איפה בדיוק הייתם, אני לא יכול להגיד לך, מכיוון שמוכנס כבן אדם שצריך לבצע פעולה מסוימת, ומישהו דואג לך ויודע שאתה שם ומנייד אותך ממקום למקום, אבל אתה לא יודע בדיוק איפה אתה נמצא. אחרי כשבוע, אנחנו כבר מדברים על, אני חושב, ה-20 או ה-21 לאוקטובר, צה"ל צולח את התעלה ב-18 לאוקטובר, אנחנו שומעים על זה ברדיו, חלק מהחבר'ה יש טרנזיסטורים, אנחנו שומעים שהייתה צליחה וכולי, ואני חושב שב-19 בלילה או ב-20 בלילה, אני לא זוכר בדיוק, מודיעים לנו שגם אנחנו מצטרפים לכוח שצולח את התעלה, אנחנו לא בקבוצה הראשונה, אבל התותחים מתנאים, אנחנו יוצאים לדרך, נוסעים כמה קילומטרים, מגיעים לאחד הגשרים הצפים על התעלה, הכל בלילה, אין לנו מושג איפה אנחנו נמצאים, מישהו מכוון אותו, מגיעים לאיזה מקום, אומרים אתם פורסים פה, תתכווננו לשם, פורסים וממשיכים לראות. וכל הפעילות, ומדי פעם מטוסים מסביב, כל מיני רכבים עוברים, אתה לא יודע למי אתה שייך, איפה בדיוק אתה נמצא בתותחנים. שאלה מקצועית, האם היה לכם איזה משוב, האם פגעתם במטרות? לא, אתה לא יודע על מה אתה יורה, אתה מקבל קואורדינטה, כן? זה זווית והגבהה. אין לכם משוב? לא, אין לך משוב. לא היה קטק? לא. יש קטק, קצין תצפית קדמי, שהוא יושב במקום יותר קדמי, ויש קצין קישור ארטילרי, יש מערך שיודע מה קורה בשטח, אבל אלינו, מאחורה, זה לא מגיע בשום צורה. התותחנים... אני מדבר על מוטיבציה. המוטיבציה היא שאתה יודע שאתה מוריד פגזים על האויב, ואתה רק מקווה שאתה פוגע במקום. עד כדי כך. אפס. אתה לא רואה שום דבר בצורה ישירה. התותחנים הוא חיל שיורה תלול מסלול, אתה יורה בצורה כזאת, כן? לפעמים מעבר לגבעות, מעבר להרים, אין לך מושג לאיפה בדיוק זה מגיע. אז
אז יש באופן כללי אי ודאות, אתה לא יודע בדיוק איפה אתה נמצא, אתה לא יודע כמה זמן תישאר שם, כל ההספקה היא מטורללת לגמרי מבחינת כמויות של אוכל ודברים כאלה, ואתה כמו חייל פשוט, אני במקרה כבר הייתי סמל מפקד צוות, זה לא משנה שום דבר, אתה מתפקד בתור תותחן פשוט בצוות של מישהו אחר, ואתה עושה את מה שאומרים לך, ואתה יודע אם כולם יודעים בדיוק מה לעשות, ויורים. אז שוב, זה פריקה, זה הכנה, זה ירי, זה דילוג, זה שינה. זה איזשהו להיות רובוט, לא? זה כאילו, אני מנסה להבין. זה להיות רובוט. תחשוב היום על החיילים, לקפוץ הרבה שנים קדימה. אנחנו עכשיו באפריל 2026, תחשוב עכשיו על האוקראינים שממשיכים כבר 4 שנים להילחם בצבא הרוסי, ומקצתם עושים בדיוק את הדברים האלה, פעולות שחוזרות על עצמן של התמודדות עם מטלות באזור מסוים, אתה יודע מה אתה צריך לעשות, אתה נלחם במי שנמצא מולך, אין לך מושג כל כך על התמונה הכוללת. עכשיו, שוב, אז זו הייתה מלחמה שבה לא היו דיווחים מהשטח, זה לא כמו היום שיש לך... היה טלוויזיה, לא? הייתה מעט מאוד טלוויזיה, להזכיר לך, שידורי הטלוויזיה הראשונים היו ב-1967, 68, 69, היה ערוץ אחד, כן? היה רדיו, היו עיתונים, מדי פעם הגיעו אלינו עיתונים. העיתונים פרסמו את מה שהצנזור הצבאי הסכים לפרסם, או שהיו ציטוטים על מה שרדיו קהיר מפרסם, ורדיו קהיר הפריח כל מיני ידיעות מופרכות מסוגים שונים. אז לפי רדיו קהיר, ישראל חצי הובסה ונחלה מפלות בזו אחר זו. בפועל ידענו שאנחנו במקום אחר ואנחנו נלחמים. לא היה לנו מושג מה קורה. עכשיו, צה"ל שמר על עמימות רבה מאוד, גם לגבי הרוגים וכו'. זה לא כמו שהיום, הייתה לנו בשנתיים האחרונות, אני אומר את זה לטובת הסרט הזה, מי שיצפה בעוד כמה שנים, אחרי 7 באוקטובר ומלחמות עם איראן וכולי, מדווחים המון כתבים על כל חייל שנפגע, אתה שומע מיד בחדשות, עם שם ודרגה ואיפה הוא נפגע וכולי. צה"ל לא פרסם שום דבר על מספרי הרוגים ופצועים, אם אני זוכר נכון, עד 10 או 12 יום אחרי תחילת המלחמה, אז הודיעו במכה אחת שכבר היו מעל 1,000 הרוגים. אלברט מנדלר, מפקד הכוחות המשוריינים בסיני, כן, גם נפגע. במקרה הוא היה קרוב משפחה של מישהו שהכרתי, ויצא לי אחרי המלחמה גם להגיע לבית שלו, אבל... בוא ננסה לעשות תרגיל בהיסטוריה לשיטתך. כן. כמה זמן לאורך ההיסטוריה החזיק המושג הזה ערפל הקרב? תראה, אני יודע שהמושג ערפל הקרב התחיל מזה שבאמת היה ערפל, כי במאה ה-17, במאה ה-18, כשנלחמו חיילים עם מוסקטים, עם רובים וכו'. לא, יבל ערפל יזום. לא, שנייה. כשהרובים ירו, הם פלטו הרבה מאוד אבק שריפה ועשן לאוויר, וכשירו מאות רבות של חיילים, היה פיזית ערפל, והמושג הזה הגיע כי אף אחד לא ידע בדיוק מה קורה. ואז היו צריכים, כל הגנרלים היו מאחורה, והם היו שולחים שליחים קדימה לראות מה הולך. אני חושב שבמלחמת יום כיפור עדיין שמרו על ערפל קרב, בין השאר כי לא היה מידע מדויק לגמרי, ובין השאר כי לא רצו לדווח, כי לא רצו שהצד השני ידע מה קורה, ותמונת הקרב הייתה מאוד מאוד מורכבת. בסיני היו לנו כוחות פה ושם שהיו מחותרים, היו לנו מוצבים שחיילים נשבו בהם, לי בגרעין, היו חבר'ה שהיו באחד המוצבים על התעלה ונפלו בשבי המצרי, כן, היו כוחות מחותרים של הצבא המצרי בנקודות זמן שונות, כולל דיוויזיות שלמות שקוטרו. אז אני חושב שהצבא לא רצה לתת תמונת מצב מלאה, ולא תמיד ידע בדיוק, וזה היה מסובך לתאר אותה, והעדפה הייתה לתת תמונת מצב בנקודת זמן מסוימת, אבל לא לפני זה. ואני לא יודע מה הייתה הסיבה שדיווחו אז על מספר הרוגים וגם על מותו של אלברט מנדלר.
יכול להיות שהתקשורת קיבלה מושג על מה קורה, כי בכל זאת היו כתבים צבאיים שהיו מסופחים ליחידות מסוימות והעבירו דיווחים אחורה, אבל הכל סונן דרך הצנזורה הצבאית. אחרי מספר ימים הפסקת האש נכנסה לתוקף, ואנחנו נשארנו בשטח, היינו שם עוד כמה ימים, לאף אחד לא היה מושג מה קורה. אבל באותו זמן אתה כבר יכול לקבוע איזה יחידה אתה היית שייך? אמרו לי אז שאני שייך לאוגדה 252, אני חושב, זו הייתה האוגדה שלחמה בחזית הדרומית. וכמה? וזה היה המידע היחיד שעמד לרשותי, ונדמה לי... ובאמת הייתם גוף של תותחנים, היינו... בוא נגדיר. שנייה, זה היה גדוד מילואים של תותחנים, שהיה מסופח באיזושהי צורה לאוגדה של לחמה בחלק הדרומי של התעלה. אתה זוכר מי המג"ד הישיר שלך? לא, אין לי שום מושג, כי זה חלק מערפל הקרב מבחינתי. זה לא שאתה ביחידה סדירה, או בגדוד המילואים הסדיר שלך, ואתה מכיר את כל הפונקציות, ואתה יודע בדיוק מי עושה מה ולמה אתה שייך, ואת כל החבר'ה וכולי. פה אנחנו היינו כמה אנשים שהביאו אותנו ביחד, שבמקור היינו שייכים לסוללת נחלאים שעברה דרך שלבים של שירות בצבא, והצניחו אותנו לתוך איזושהי קבוצה אחרת, שלא היה לנו מושג מי, הכרנו כמה אנשים בדרך כלל בשם הפרטי, וזהו, זה כל מה שידענו. ומבחינת הצבא לא היינו צריכים לדעת יותר מזה. יש לך מפקד, מי שאומר לך מה לעשות, יש לך אוכל, בזה נסגר העניין. אז, והיה ברור שגם לא היה לי צורך לדעת מזה, אני הייתי עסוק בחיים היומיומיים. וחלק מהעובדות שגיליתי אחרי זה על המיקום המדויק וכולי, זה דרך תחקיר שאני עצמי עשיתי, שניסיתי להיכנס למפות, והמעט שהחבר'ה זוכרים, כי הכל גם קורה מהר מאוד, נגיד, כשמזיזים אותך בלילה עם תותח מתנייע, אתה נוסע בנסיעת לילה, צריך להבין, כשטור של תותחנים ומסעיות נוסע על דרך עפר בלילה, עולה אבק לא נורמלי, אתה לא רואה שום דבר, אתה לא מסוגל לעמוד מרחקים, אתה זז, אתה עוצר, אתה נוסע, אתה עוצר, אומרים לך תזוז קצת הצידה, תפרוק פה, תרד מכאן, אתה לא יודע איפה אתה נמצא. רק המפקדים, הקצינים במעלה, יש להם מושג איפה הם נמצאים. האם נקודת מבטך של חייל פשוט, הבנת שאיכשהו פעלתם בסדר? אנחנו הבנו שפעלנו בסדר, מכיוון שראינו שאנחנו מתקדמים קדימה. אנחנו ידענו שאנחנו משפרים עמדות לפנים, ולא מה שנקרא לשפר עמדות לאחור. והבנו גם מתוך התקשורת, הרדיו דיווח שצה"ל חצה את התעלה וכיתר את הארמיה הזאת והזאת, והתקדם קדימה. לא, אני שואל, נקודת מבטך, האם למשל הייתם מטווחים מעט, לא הרבה, פעלתם נכון וזזתם כדי לא להיות מטווחים אתם? אנחנו באותו שלב כבר לא נחתה עלינו הרבה אש נגד סוללה. צריך לזכור שלמי שלא יודע, איך המצרים יודעים איפה אנחנו נמצאים, הם יכולים לראות את הזוויות שמהם, כן, שוב, היום יש מכשירים אלקטרוניים ומערכות מתוחכמות שמזהות את זה תוך שניות, כמו אלו שמזהות גם את היציאות של רקטות וטילים וכולי, אז לא היה את הדברים האלה, אבל יש מערכות פרימיטיביות יותר, שמזהות את זווית הירי, או רואים מאיפה מגיעים הפגזים, ולפי זה מנסים לטווח נגד המקור של הירי, כאשר יש כמה סוללות שיורות מצד אחד, וכמה סוללות שמנסות לראות אליהם מצד שני, וזה משחק של חתול ויחבר, שהוא כבר ממלחמת העולם הראשונה, ולפני זה תותחנים ואש שהיא נגד תותחים פועלים כל הזמן באותה צורה. אז לא הייתה הרבה אש עלינו, אבל עדיין מדי פעם מדלגים לעמדה אחרת, כדי שהאויב לא יחשוב שהוא יודע מאיפה אנחנו יורים. וגם כשאתה יורה, זה לא שאתה יורה כל הזמן, אתה יכול לשבת, וכשמישהו מחליט שצריך לראות לאיזושהי מטרה, אם זה בגלל שטור שריון יצא לשטח, או שאתה רוצה להגן על טור שלנו שמוקף על ידי האויב, אז פתאום אתה מקבל פקודה, יורה 20, 30, 40, 50 פגזים לאיזושהי נקודה מסוימת, ואז אתה מפסיק ומזיזים אותך למקום אחר. הכל מאוד אקראי, ללא שום תכנון,
וכמי שנמצא בתוך הצוות, אתה לא יודע שום דבר על מה שקורה. במצב שבו אנחנו לא חלק מהמערך הרגיל, אז טיפלו בנו כמו כל אחד אחר, אבל אנחנו זרוקים בשטח. זהו, אז זאת הייתה החוויה שלי במהלך המלחמה עצמה, עד שנגמרה מלחמה. היא נגמרה כאשר אתם ממערב לתעלה. אנחנו ממערב לתעלה. ואז? ואז יום אחד מגיע מישהו מהמפקדה של הגדוד, ואומר, טוב, זה וזה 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 וזה, אתם נשלחים בחזרה לבסיס, ואז קודם כל מגיע רכב שמחלק לכולם תחתונים נקיים, למה אף אחד לא קיבס שום דבר, וחוץ משימוש בסבון צבאי, מגיעה מסעית כיבוי עם זרנוק, ו100 חיילים מתפשטים ומשפריצים עליהם מים ורוחצים אותם ככה. פעם ראשונה שהתרחץ. 3 שבועות לא התקלחתם? 3 שבועות, כן. פרט הזה עשינו מה שנקרא מקלחות צבאיות עם מימייה. כן? למי שלא יודע איך חופפים ראש שלם עם מימייה אחת של ליטר, כן? יש אומנות גם בדברים האלה. ובכל מיני אזורים אחרים, אבל אתה זרוק בשטח עם מה שהבאת, ואתה... מתי בפעם הראשונה הגיע השקם? לא הגיע בכלל אף פעם שקם, אבל מדי פעם, אחרי כשזה כבר נרגע, אחרי שהכוחות נרגעו, סליחה, אחרי שהירי עצמו הפסיק, שוב, 21, 24 לאוקטובר, אני לא זוכר, אז התחילו לדחוף לנו יותר אספקה. אז פתאום בהדרגה צה"ל התארגן על עצמו מבחינת קווי אספקה, כי צריך לזכור במלחמה אחת הבעיות הבסיסיות, זה לספק את כל מה שצריך, והעדיפות היא בדרך כלל לאוכל בסיסי, לשמנים, לתחמושת, לדלק, לכל מה שצריך. לכוחות הלוחמים, אף אחד לא מתעסק עם דברים אחרים, אבל אחרי שהכוחות התייצבו ולא זזו יותר, וכולם ידעו איפה הם נמצאים, אז התחילו להגיע דברים, ופתאום התחילו להגיע יותר ממתקים. אני זוכר את החלבה הראשונה שמגיעה, ביצים, התחלנו, כן, לפני זה לא היה, ביצים זה טרי, זה שביר, אתה צריך לנייד את זה בצורה מסוימת, כל מיני דברים. לפני זה השתמשנו במה שנקרא ביצים אבקיות, זה אבקת ביצים, משהו שצה"ל החזיק אז למצבים מיוחדים. זאת אומרת, מבחינתי הפעילות של המלחמה לא הסתיימה אז, כי נותנים לנו חופשה של, אני חושב, 5-6 ימים בבית, ששוב, מתניידים בטרמפים למשאיות באמצע הלילה קר וזה, מגיעים איכשהו מגיעים הביתה, אז אנחנו שומעים על אנשים שנהרגו, דוד שלי שנהרג בצנחנים, ראובן, כן, חבר טוב, גם יגור. נקבר ביגור. לא, נקבר ביבנאל, בן יגור, שלמה ביידט, היה אחד ההרוגים האחרונים של צה"ל במלחמה. אנשים אחרים שאני הכרתי מהרשת החברתית והמשפחתית, אתה מתחיל לשמוע על כל מה שקרה שאתה לא יודע, כי אתה נמצא כל הזמן בחזית. התקשורת שהייתה לנו עם הבית, דרך אגב, מדי פעם היה מגיע הליקופטר, שהיה מביא איזשהו מפקד לסיור בשטח, וכשההליקופטר היה נוחת, הטייס היה אוסף גלויות מהחיילים או מכתבים. אז היית מקבל גלויה צבאית כזאת, והיה לך מקום לרשום כמה מילים. טלפון? וכן, טלפון, לא התקשר, פשוט היו... מספר טלפון? של מי? מספר טלפון של הבית? אנחנו לא עשינו את זה, פשוט כותבים את הכתובת ו5 מילים, אמא, אבא, אני בסדר, אל תדאגו לי, כאלה מין דברים, אתה לא יכול להגיד שום דבר מעבר לזה. היו אוספים את כל הדברים האלה, לפעמים כתבו על ניירות אחרים, היו חבר'ה שכתבו על חתיכות של נייר טואלט, כל מיני דברים כאלה. אז בבית, אני חושב 2 או 3 קיבלו ממני איזשהו סוג של דרישת שלום, וגם שמרו את הגלויות האלה איפשהו, אבל אין בהם שום דבר הירואי, כן? אחרי שהגעתי הביתה, אז חזרנו לצריפין, ואז עשו לנו קורס הסבה לתותחים מודרניים יותר, שנקראים M107, זה גם תותחי 155, אבל תותחים אמריקאים מודרניים יותר. המרכב של זלדה. כן, לא, הם נראים כמו מרכב של זלדה, זה כבר יותר דומה לטנק עם טובה סגורה,
תותח איכותי יותר, פחות עבודה פיזית. היו מעט מאוד תותחים עד אותה נקודת זמן, היה רק גדוד סדיר אחד של M107, אבל בתקופת המלחמה ואחריה קיבלו הספקה נוספת, והתחילו להעביר אנשים לכלים יותר מודרניים. אז עשינו קורס של 3 שבועות של הסבה ל-M107. הכל זה עדיין היה במסגרת השירות הכל, כן. אז באותה נקודת זמן, למרות שהייתי אמור להשתחרר בנובמבר 1970, אנחנו מקבלים צו 73, סליחה, 73. אני מנובמבר 70 עד נובמבר 73. מעריכים לנו, מקבלים צו 8, מעריכים לנו את השירות ב6 חודשים. קבע. אני לא חושב שזה היה קבע, זה כמו צו 8 עכשיו, זה מילואים בתנאי חירום, אתה מקבל איזושהי תוספת שכר, אבל זה לא קבע. כמו עכשיו גם יש הרבה מאוד אנשים. אז היית עוד חצי שנה בצבא? אני הייתי עוד חצי שנה בצבא, עד אפריל. אז עשיתי עוד פעמיים, אז מה שבחצי שנה הזאת, עשיתי הסבה ל-M107, אחר כך הורידו אותנו לסיני, לגדה המערבית, ואחרי זה, כשצה"ל נסוג משם בחזרה לגדה המזרחית, כאילו בתוך סיני, להחליף סוללות שהיו צריכות לצאת הביתה. אז עשו שם סבבים שכל פעם היינו מגיעים לאיזושהי סוללה, חותמים על הציוד שלהם, הם היו יוצאים בשבוע או שבועיים הביתה, אנחנו היינו תותחים וכל מיני דברים, ואז כשהם היו חוזרים, היינו מזדקים ועוברים לסוללה אחרת. ובצורה כזאת נענו בין להיות בשטח, כשכבר לא ירו באותה נקודה, אבל אתה פרוס באיזשהו חור עם זבובים מסביב ושגרת יום ולילה ושמירות וכולי, כשהמצרים נמצאים במרחק של כמה קילומטרים ממך, אז יש הפסקת אש ולא יורים, אבל אתה יודע שהבלגן יכול להתחדש לכאורה כל רגע, ואז החזירו אותנו לצריפין, ועשו לנו עוד הסבה לתותחי 155 נגררים, שהם היו תותחים אמריקאים מסוג אחר, שבהם השתמשו בבקעת הירדן. בבקעת הירדן היו סוללות שהיו פרוסות באזור הג'יפטליק ובאזורים אחרים, שהיו פרוסות מאחורי הערים יכלו לראות אש תלולת מסלול מעבר לגבעות התלולות ולערים שנמצאים שם. אז עשינו הסבה, ואז ישבנו שם עוד איזה 6 שבועות. בבקעה, שוב, אתה פרוס, כן, שוב, בקיץ, אוגוסט בבקעה זה תענוג קטן מאוד להיות שם. אוגוסט, סליחה, אפריל עדיין כבר מתחיל להיות חם. אפריל 74. כן, ובאפריל שוחררנו. ואז סיימתי בעצם את ההרפתקה שלי של השירות במלחמה, או השירות בצה"ל והמלחמה בתוך זה. אז חזרתי לקיבוץ. התקבלתי לחברות. עד אז הייתי נחלאי, עוד לא הייתי שייך. התקבלתי כחבר משק, קיבלתי חדר, של חדר אחד, כן? עם חברות, קיבלתי חדר, המשכתי לעבוד במטעים, עבדתי בלול, עשיתי כמה דברים, אבל אחרי 3 חודשים החלטתי שאני לא מעוניין להמשיך להישאר שם. עזבתי את הקיבוץ, ועדיין יצר ההרפתקנות פעם בי, אז החלטתי להתגייס למשטרת ישראל. תמיד התעניינתי בפשע ובדברים כאלה, קראתי המון ספרי בלשים וכולי, אז התגייסתי למשטרה. הייתי שנה במשטרה, במפלג הנוער בתל אביב, עשיתי קורס חוקרים בבית הספר הארצי לשוטרים בשפרעם, גמרתי חניך מצטיין, חזו לי עתיד גדול במשטרה, מה שאפשר לחזות למישהו, אבל אחרי שנה החלטתי שאני לא רואה את העתיד שלי במשטרת ישראל, ואז התחלתי ללמוד באוניברסיטה, המשכתי לשרת שירות מילואים בתותחנים. מה למדת? למדתי חינוך ולמדתי פסיכולוגיה לתואר ראשון. במקביל עברתי בכל מיני עבודות שונות ומשונות, הייתי שוטר סטודנט, הייתה אז עבודה כזאת מאוד משתלמת. שעבדנו בזקיפויות במשטרה, לימדתי גיטרה, אני הייתי נגן גיטרה קלאסית, אז לימדתי גיטרה, עבדתי ביחידת המיון של אוניברסיטת תל אביב, עשיתי כל מיני דברים. אז עשיתי תואר שני בפסיכולוגיה תעסוקתית, ובהמשך המשכתי כאיש מקצוע בתחום הפסיכולוגיה, והלכתי לדברים שכבר לא קשורים לתותחנים ולדברים אחרים. את אביבה אשתי פגשתי בזמן הלימודים באוניברסיטה, לא פגשתי אותה באוניברסיטה, אלא עבדתי במכון למבחנים פסיכוטכניים בתל אביב,
שנקרא טיל, וגם היא התחילה לעבוד שם. היא למדה באותה מגמה שאני למדתי, אבל בשנתון אחר. וב-81 התחתנו, ב-83 נולדה הבת הראשונה, נעמה, וב-88 הבת השנייה, דנה. כשבאמצע, ב-85 נסעתי ללימודים בארצות הברית, עשיתי דוקטורט בפילדלפיה, ושם נולדה הבת השנייה, דנה. היינו שם 10 שנים, חזרנו לארץ, קיבלתי משרה באוניברסיטת חיפה, בחוג לשירותי אנוש, ושם המשכתי ובניתי קריירה אקדמית. הבנות התחתנו, לכל אחת יש 3 ילדים, סך הכל 6 נכדים. אנחנו סבא וסבתא במשרה די מלאה, נותנים משמרות, גם פה וגם שם. אז אנחנו בכיוון הזה, בין השאר עוסקים בהסעות. היום למשל אני נוסע, יש לי משמרת בדרום, אתמול אני הייתי בצפון, בהרצליה, יחסית בדרום, כן? עם הפקקים זה מאוד בדרום לפעמים. אבל מוציאים מהגן, הולכים לכל מיני פעילויות, ארוחות ערב, השכבות, כל מה שצריך. הקראות שירים ודברים כאלה, אנחנו מאוד פעילים בתור סבא וסבתא. הנכדים נעים בין גיל 12, הנכד הבכור, עד תאומים בגיל 1 ו8 חודשים. לא משעמם, יש הרבה עבודה. החיים ממשיכים. החיים ממשיכים לגמרי. הניסיון שצברתי, או החוויות שצברתי במלחמה, גם משרתים אותי היום, למרות שצה"ל השתנה המון, וחזיתות השתנו והכל, אבל עדיין אתה מבין כמה וכמה דברים אתה קודם כל מבין שיש הבדל בין התוכניות לבין המציאות, ומה שקורה בשטח הוא הרבה יותר או מסובך, או בלתי ניתן לניבוי, או דורש אילתור. בשטח אתה לומד שבאנגלית קלה shit happens בכל מיני דרכים וצורות, ולא תמיד מה שהיית רוצה זה מה שיקרה. אתה מבין שיש המון אי ודאות ואתה לא מתרגש ממנה, כי אתה יודע שזה חלק בלתי נפרד של המצב של המלחמה. אתה מבין שיש המון עבודה קשה וסיזיפית של כל מי שנמצא בשטח. אני חוויתי את זה דרך הרגליים של מישהו שהיה בתותחנים, ושוב באיזשהו מצב ייחודי בגלל האופן שבו המלחמה התנהלה לגביי, אבל כולם עובדים קשה ואין שום דבר הירואי בדברים האלה. זה לאכול הרבה אבק ולהתמודד עם המון מאמץ פיזי ותסכול וחוסר שינה ותנאים מאוד לא נוחים. וכמובן האיום המתמיד, הידיעה שהפגז יכול ליפול עליך. אז אני זוכר כשהגעתי בפעם הראשונה שצירפו אותי לסוללה שיורה בשטח, אתה רואה שכשנוחתים פגזים במרחק של 200 או 300 מטר ממך, החבר'ה שנמצאים בסוללה לא משתטחים בתוך החול, הם פשוט מורידים ככה את הראש בין הזה, ואתה שואל, חבר'ה, למה אתם זה? אומרים, נוחתים פה כל כך הרבה דברים, מה אנחנו יודעים? ממילא, אני זוכר את האמרה, ממילא, הפגז שיגיע אליך, אתה לא תשמע אותו, כי הוא עף יותר מהר במהירות הכל, אז אתה לא תדע שזה נוחת עליך, אז מה זה משנה? אם אתה שומע שזה יתפוצץ, זה רחוק, אתה מוגן. אבל אתה לומד כל מיני דברים קטנים כאלה, אולי לא כל כך קטנים, אני לא יודע. וגם כשאתה מסתכל גבוה יותר, אתה מבין שגם ברמות הכי גבוהות, לא בכך יודעים מה שקורה. עכשיו, מעבר לזה, אני זוכר בשנים שאחרי מלחמת יום כיפור, את ההתחלה של ההופעה של זיכרונות, של חיילים ומפקדים ורעיונות, ואתה פתאום רואה את קרבות הגרסאות. אתה שומע את האנשים שהיו בשטח ומספרים, וכל אחד זוכר משהו אחר מאותו אירוע. אז אני ידעתי שנגיד שטייסים לפעמים מדווחים דיווחים שונים על אותו קרב או קרב אוויר, כי כל אחד רואה את זה מזווית אחרת, בזוויות אחרות וכולי, וכולם במרכאות צודקים, אבל אתה רואה את זה גם בשטח, חוויות מאוד שונות, כל אחד נחקקים לו רגעים בעלי אופי שונה, ויש דברים אחרים. פתאום יש אומר, בכלל, אני לא זכרתי. בנוסף, כשאני מסתכל אפילו על המשלול שאני עברתי בתוך 6 חודשים האלה, שגם המלחמה עצמה ומה שקרה אחריה, אתה רואה את המורכבות. מלחמה לא נגמרת ביום שהקרבות נגמרים, גם אצלנו כאן היום, גם כשיש הפסקת אש, ממשיכים להחזיק קו ושואלים מה קורה וכולי וכולי. זהו, וזה גם נותן לי אפשרויות קצת להבין
מה עובר על אנשים שמתמודדים היום, גם עם המלחמה המתמשכת הנוכחית שיש לנו בחזיתות מסוימות, גם עם החבר'ה שנלחמים באוקראינה, שליבי יוצא אליהם, ואני עוד לא יודע בדיוק מה הולך לקרות לנו כאן. מאשש את כל פעם שאני חושב, שאני אומר על הפרויקט שלנו, שאני אחרי שעבדתי שנים רבות בבית חרושת, אתה מביא נקודת מבט שאני קורא לה רצפת הייצור. לפעמים אנחנו לא צריכים גנרלים וגולני שמסתערים על הגדרות, אלא לפעמים גם את הנקודת מבט, הרי כל הפרויקט שלנו זה נקודת מבט. כן. והחוכמה היא לא רק להביא את נקודת מבט, אלא איך להביא את זה, ואתה עושה את זה בצורה נהדרת. אתה ראות ואתה מדבר בשטף, ואתה מביא בדיוק איך נראית נקודת מבט של החייל הפשוט, החפש, או אני לא יודע. וזה חלק מהמארג, חלק מהתשבץ הגדול, וכל עדות היא חשובה, אין בכלל ספק לזה. לכן, אני רק על זה מודה לך, הרעיון באמת מרתק. תודה רבה.